תנו כרגע, אחרי שיש דילול כוחות, אחרי שיש ירידה בנפח הלחימה, אפשר להתחיל לתחקר. הוא גם מסביר שהמטרה של התחקירים המבצעיים הללו, זה לא תחליף לוועדת חקירה או ועדות כאלה ואחרות שיוקמו, אלא כדי לשפר את הכוחות בשטח. אז לא, הכוונה שלו זה לא לוועדת מופז, יש... ששר הביטחון גלנט טוען שהוא אמר לו לבטל אותה מיד. איילה, בצהל עדיין מתקשים גם על הוועדה הזאת של מופז. אני חייב להגיד לך שבשלב הזה דיברנו על הוועדה כבר לפני כמעט שלושה שבועות, אולי אפילו יותר. הם עדיין לא קיבלו את כתבי המינוי. זו ועדה שעדיין לא קמה. הוא לא יכול מצד אחד. יש פה ויכוח קשה לבקר המדינה, ועדיין הוא רוצה כרגע לפחות בשלב הזה, הוא מדבר על תחקירים מבצעיים. תחקיר מבצעי, בסופו של דבר זה מפקדים שבאים ומתחקרים אירועים שקרו אצלם, כדי שהלוחמים יפיקו לקחים ויהיו טובים יותר בהמשך. אני חושב שזה חשוב. זה משהו אחר. זה לא קרה בזמן מלחמה, יאללה, וזה חשוב שיעשו את זה. זה משהו אחר, אבל להתחיל לבוא ולעשות ועדת חקירה, תראה, זה אירוע גרנדיוזי כל כך, שאי אפשר להתייחס רק לתלעים מתוכו. אתה מבין? אתה אומר, אני יקרס פה בניין של האמפייר סטייט בילדינג, חלילה. אני לא יכול עכשיו להתחיל להגיד למה השמשה בקומה 99 התנפצה ראשונה. אי אפשר לתחקר את האירוע הזה בלי לתחקר אותו עד הסוף. הוא גם מדבר פה על ההפתעה שהייתה. כלומר, אפשר להבין שהוא מדבר גם על אירועים שקדמו לשבעה באוקטובר. איזו שאלה. הוא רוצה לתחקר. נכון, והוא אומר, אנחנו צריכים לתחקר עד עכשיו. ותגיד לי, אני אומרת מה שאני שואלת אותך, איתי. היה כשלים איילה כבר לפני שהתחילה המלחמה, שאם לא ישנו אותם עכשיו או יתקנו אותם עכשיו, אז זה יפגע בהמשך. עכשיו, כרגע זה ברמה של תחקירים מבצעיים. לגבי הוועדה, ועדה עם, אמרת, מופז, יש שם עוד אלופים, כרגע הם לא קיבלו אפילו את כתבי המינוי, וכרגע מחכים, כרגע יש שם איזשהו דין ודברים עם מבקר המדינה, יש כל מיני התנגדויות גם של גורמים כאלה ואחרים, צריך לראות לאן זה עובד. תראה, הוא לא יכול להגיד למבקר המדינה אל תחקור, והוא יקים ועדת חקירה, זה לא עובד ביחד. אנחנו עצמנו אמרנו שזה לא ראוי שמבקר המדינה יחקור את זה עכשיו, זה לא מתאים, זה לא הזמן. המלחמה לדעתי עוד לא הסתיימה. יש עוד זמן. אני יודעת שהמלבישה שלי, הבן שלה עכשיו, שהוא לוחם אגוז, נמצא בעזה. והיא מסתובבת כמו לבנה כמו סיד. מבחינתה לא הסתיימה שום מלחמה, כן? היא לא הסתיימה, יאללה. היא לא הסתיימה. אולי יש כאלה שכבר הם עברו דף אחר, המלחמה עוד לא הסתיימה. אבל המטרה של התחקיר המבצעי זה כדי שאלה שנלחמים בעזה לא יעשו טעויות שנעשו, כמו למשל בפיצוץ המנהרה שהייתה. לא, ברור, ברור, ברור. זה ברור, כמו שתחקרו את... תחקירים שיכולים להשפיע על המלחמה עכשיו, לא עכשיו איפה היה המודיעין ואיפה... דברים שקרו... זה צריך רשות ממישהו, זה צריך לעשות כל הזמן. לא, אבל הוא אומר שאנחנו נתחיל עכשיו. זה בדיוק מה שאתה אומרת, תחקירים מבצעיים חייבים לעשות עכשיו. כל הזמן. יכול להיות... תיאורטית, שבעוד חודש, עוד פעם תהיה שיחת טלפון לילית, על איזה אירוע באיוש, זה יתקשר אברהם ליעקב לססון, ויגידו לו, נעשה את זה עוד פעם בשמונה וחצי בבוקר, אוי ואבוי אם זה יקרה. את זה צריך תחקר, למה זה לא קרה, למה זה כן קרה. בלי קונספציות גדולות מאוד, ובלי כל מיני החלטות אסטרטגיות, הוגי אסטרטגיות. צריך לתחקר בתחקור מבצעי, את המערכת הטקטית, על גבול האופרטיבית של צבא הגנה לישראל. למה במקום 70 טנקים היו 50 טנקים? כדי שזה לא יקרה מחר ביהודה ושומרון. בעזה זה כבר לא יקרה, לא יקרה ביהודה ושומרון, וגם לא בצפון. זה נקודה ראשונה. אני מאוד מקווה שלא כמו במלחמת יום כיפור, חיל האוויר יתחקר את עצמו כמו שצריך, וגם את זה נבדוק, וזה מה צריך לעשות עכשיו, נכון? כן. הוא פשוט, הוא ניסה, ממה שאני שמעתי, הוא ניסה להסביר את ההחלטה השנויה במחלוקת על המינוי של מופז לוועדת הבדיקה, על בדיקה חיצונית. לא חושבת. זה מה שאני שמע. לא חושבת שזה מה שהוא עשה. אני חושב שהוא מסביר למה צריך להתחיל לבדוק עכשיו. אבל תחקירים מבצעיים, אין מחלוק. תחקיר מבצעי, לא צריך לדבר עליו הרבה. לוקחים קצין בכיר מהצבא, אני לא תת-אלוף, אבל לוקחים קצין בכיר מהצבא, מתחקירים פנימית, בלי הרבה רעש, בלי תקשורת, בלי סיפורים. אני ממליצה על דדי שמחי. בבקשה, אני גם. ואנחנו מבינים שהייתה כאן תקלה חמורה במינוי של אותה ועדה, ובעיניי זה עתיקאי. ניסיון ליישר את הקו פה. בסוף צריך להסתכל על זה ברמה המדינתית. יש פה מדרג מדיני, דרג צבאי בכיר וביטחוני בבכיר ועד הטקטי. ברור שבטקטי אף אחד לא חולק, זה הלחם והחמאה של הצבא, לעשות תחקירים בזמן אמת. אבל גם על שיחות הטלפון הליליות, דדי צודק. 100%. בסדר, נכון. אבל בסוף יש פה חקירה או תחקיר הרבה יותר גדול שצריך לעשות.
וצריך להחליט, וזה קשה להחליט, אבל צריך להחליט מתי עושים את הדבר הזה, וזה יהיה ה-game changer האמיתי, כולנו מקווים. נקווה. זה מה שכולנו מקווים. אני לא יודעת, זה צריך להיות משהו גרנדיוזי. לגמרי. צריכים אנשים אדירים שיהיו שם, אנשים נקיי כפיים, לא אנשים עם אג'נדות שהאג'נדות שלהם מכתיבות את העובדות. חד משמעי. ולא נותנות למציאות. אנשים שאוהבים את המדינה בלב ובדם שלהם, שאכפת להם מה שקרה פה. אגב, גם כשעכשיו יש דיונים... הם אולי עוד לא נולדו, מחפשים. איילה, יש דיונים על התקציב.